אז אתה רואה אחי, בעצם השמיים הם כמו... הם כמו קורנפלקס. יש את החתיכות שמרכיבות לך את הארוחה, ויש את מה שמסביב שמסיים אותה. זה עמוק, זה עמוק. אז שלום לכולם, ותודה שחזרתם להבה נמות בדארק סולס 3. לא יודעת, רעל, כבר, רק התחיל הפרק כבר רעל. אאו. ביי, אני לא יכול לראות מה אני עושה. זה בגלל ה... כל הידיים האלה. טוקסיק, טוקסיק! זה לא פויזן? אאו. אאו, אאו. עשה לי עם שילפה? איי, רק התחיל הפרק וכבר מתי. זה הולך להיות פרק טוב, אני כבר יכול להגיד לכם. טוקסיק מצד אחד, מוות בדקה וחצי הראשונות. זה די משעשע כמובן, אם פתאום אני אגיע לבוס ונצח אותו בפעם הראשונה, אבל... בוא נודה בזה, זה לא יקרה. על מי אני עובד? אני לא כזה טוב. אז אמרנו... מכאן? נכון? רגע, איפה הידית? הנה אני. בוא נראה אם אני יכול לגרום לו ליפול. אופס. טוב, אני מניח שיש לי זמן להילחם בו בצורה נורמלית עד שהמעלית הזאת תגיע, היא כל כך איטית. האמת קצת בא לי PvP, חבל לי שאני לא מזומן יותר. כן, וגם, אוי, בסה, איבדתי 40,000 נשמות. אאו. אוף, כמה נזק הוא עושה. אולי די. יש מלא חפצים באזור הזה, אני בטוח בזה. כאילו, תראו שם למטה מה הולך. או וואו, כמה שאני לא רוצה להילחם בו. איך הוא תפס אותי? נו... לא. שלום מה? פלאק פייר. טוקס.
היי, חפץ. דאסטר. אוקיי, זה היה לגמרי פשיט, אני התגלגלתי משם. עוד פעם! יאללה. אני לא אבד תקווה רק כי זה הפרק ה... הולך להיות פנימי, אפילו לא מצליח לדבר כמו שצריך. היום זה הפרק הראשון שאני מקליט היום. לא יודע אם אני אקליט עוד, כי כבר די מאוחר, אבל... לא יודעים. האופציה הזאת קיימת. אני לא שולל להקליט עד 2 לפנות בוקר. אה, מה? כולם כאן עם... טוב, נו. לפחות זה קרה. באתי להגיד כולם כאן עם הטווח שלהם. מה שכן, נהיה חכם ואשלח את המעלית חזרה למעלה. אבל זה אומר שאני לא אתגלגל כאן. לא אתגלגל כאן. אוקיי. ועד שאני אגיע לאדמה, אני כבר... יופ! נייס! נייס! כן, תערוג אותו. לא יודעי. הופ, הופ. הופ, הופ. שימו לב, כל מכה שלהם ממש מעיפה רחוק. זה לא בדיחה. אני רואה שם איזשהו מסלול. טייטנייט שק. בוא נראה מה הולך כאן. טי הדינג פלייס. עוד חפץ. Human Fire Raven. טוב, זה... טוב. דבר. הייתה שם. ולא הגעתי. שאלה אם הוא ייפול אחריי. לא נראה כך. עוד חפצים שפספסתי... לא נראה ככה, יש כאן מדרגות לאן שהוא. שורטקאט ahead. שורטקאט לאן? היי, יש כאן משהו. בוא נראה... Dragon Scale Ring? מה זה עושה? Reduce damage from backstabs, אבל אני לא נתקר מאחורה, אז הכל בסדר. שימו לב כמה זמן הטוקסיק מחזיק מעמד. טוב, עכשיו אני רוצה לגלות לאן היה הקיצור דרך הזה. אה, שיט. אבל אם נתגלגל למטה אני אמות. אה. טוב, אני מניח שאני צריך לרדת בדרך הישנה והטובה. עשיתי משהו ואני כבר בשלוש אסוס פלאסק. איפה ידית? אין ידית? יש ידית. אין ידית. אוקיי, לפחות נראה שהיא לא... מעלית לא רחוקה במיוחד. וואו, טוקסיק אוכל את החיים גרוע בדיוק כמו במשחקים הקודמים.
אולי קצת פחות מהראשון, שבראשון זה ממש שאב. גם בקצב נורא מהיר. לאן ה... איפה אני? מה זה? פייקאצ'קי. אוקיי, אז זה לא קיצור דרך לשם מקום, זה פשוט... אריה, יש כאן דלתות, מה אני עושה? אוקיי, איפה אני? אני רואה שם... כמה נחמד מצדם. אוקיי. אז זה באמת קיצור דרך שחוסך כמות של טוקסיק ומפלצות די נוראיות. אז זה דווקא טוב מאוד, וגם את האביר הזה. אני חושב שיש כאן... טוב, אבל אויבים שיש כאן הם די פתיחה. צ'אנק יש לי? יש לי 4, אני צריך עוד 2. ואז יהיה לי נשק רמה 9 ואני אצטרך טייטנייט סלאב כדי לעלות אותו לרמה 10. אוקיי, מה הקטע שלו? יש לו חרב ענקית. זה הקטע שלו, הוא לא צריך, הוא לא צריך יותר מזה. אני יכול לנסות לעשות לו פרי, אני קצת מפחד. אני אעשה לו, האמת לא עושה כזה הרבה נזק. וואו, ואני לא מצליח לעשות לו שום סטן ושום... מה? אתם ראיתם את זה? רמאות לשמה. מה צ'אנק? לא יכול לתת לי צ'אנק. עוד אחד. אאו. אאו. אח! וואו! נראה לי אין לי ברירה, אני צריך לעשות להם פרי. כי... לנצח אותם ככה יהיה קשה. לפרק הזה אני אקרא... טוב, כבר היה אחד שקראתי לו קו הנמות בדארק סולס, כי נחמדתי בו מלא. זה יהיה... מכות באפלה. כל הכבוד לך. אלוף. ובעצם אם אני לא... תחשבו איזה נורא זה, אם אני לא הורג את הבחור כאן למעלה,
אז בטח הוא זורק עליי סכינים או משהו בזמן שאני נלחם בשני בדרקים האלה. שלשמחתי אני צריך, אני יכול ללחם בהם רק אחד אחד ולא שניים ביחד עליי, כי אז זה היה באמת אובר לטופ. איך בכלל? אוקיי, בואי נבחור. אמרתי בואי נבחור. אולי אני אחליף למגן שטוב יותר לפרי? אאו, אאו, שיט, לא הייתי, חשבתי שהוא ימשיך ללכת. רגע, זה בכלל לא, זה שילד באש. או גאד, אני אידיוט. למה מגן קטן עושה שילד באש? הוא לא יכול לעשות כלום. כאילו, מה? סמול שילד פרי 52, 59, 67. ספל פרי. אוקיי, בוא נראה איך זה ילך. זה בטוח יהיה מעניין, זה אני יכול להגיד. השאלה זה אם זה גם ילך טוב. ההנחה שלי בהתחלה לא, אחר כך גם לא, ואז בסוף אולי טיפה. וואו, כל הכבוד על התפיסה. כאילו, לא תפסתי אבל אתה מבין מה אני אומר. דרך אגב, אני בלי את הבת שמעלה לי... נכון, כי החלפתי אותה ב... נראה לי אני אעשה את זה. אוקיי. כי אני יכול במלא לרפא את החיים שלי עם הסקיל של הנשק, באמת. מזה קיבלתי נזק נפילה? אוקיי, בואו נעשה את זה עוד פעם. ולא כזה הרבה נזק, האמת. אאו. וואלה. זה הלך הרבה יותר טוב מהמצופה. אאו. אוקיי, זה הלך קצת פחות טוב מהמצופה. בוא נעשה את זה עוד פעם. יפ. לא הייתי צריך לתקוף. קומבואט. דורת הקומבואט, כמה סטמינה יש לך? תגיד לי, מה זה? כאילו עולה רק... לא, יש לו גם מלא חיים בעצם. אגב, יש נשקים, אם אני לא טועה. למרות שאני לא בטוח שיש לי כאלה נשקים. כן, הקריטיקל, הנה בקריטיקל. 110, 100. זה גם 100. ספל באף. אני לא בטוח כאילו מה בדיוק אומר הקריטיקל, האם זה אומר שזה עושה 100% יותר נזק, או שזה עושה כאילו קצת אחרת, חישוב אחר, אבל קיצור. אני חושב שנגיד הסכינים, נגיד הסכין של המתנקש, שהוא מתחיל איתו, עושה ממש הרבה קריטיקל, כי לזה הוא נועד בעצם, לעשות פרי ודקירות מאחור.
מתאמן. אני יכול כמובן פשוט לרוץ על פניהם, כן? אני לא חייב להילחם, אבל... הוא לא יתקוף מרחוק, אבל הוא יעשה באף. ואז אומר שיהיה להם אפילו עוד יותר הגנה. כאילו שהם צריכים את זה, כן? אך! לא טוב! תפילי איזה טייטנג' יפה. לא טוב. יא, זה לא היה. אך. וואו, היי. יא. אוקיי, פאק איט, אני לא אלחם בהם, אני פשוט ארוץ. היי. לא צריך. גם כן לא משתפים פעולה עם כל האיש... יש להם כל כך הרבה קומבוי. פאק איט! סליחה שאני מקלה. אני בדרך כלל לא מקלה. אבל הם... זה מטומטם. איפה ה... זה שלי. הנה גרין קרסט. כבר 20 דקות שאני מבזבז את הזמן בלמות עוד פעם ועוד פעם על כלום. Be wary of something. תודה. איך אני נפגע? מה זה? זה כלום, זה צעד. עדיף שהמשחק ידקע עכשיו מאשר ידקע אחר כך. נו. אוקיי. אך! אבל אני תקוע כאן? יופ, אני תקוע כאן. יפה. יפה. טכניקה 10 מתוך 10, אביר. 10 מתוך 10. כן, ועוד פעם באתי איזה 16,000 נשמות. אתם יודעים להתחיל את הסרטון הזה, פשוט כאילו לשכוח מכל מכל הבזבוז. מה אני עושה? זה מה שקורה כשלא מתחילים להקליט פרקים מהבוקר. עד שאני מגיע לזה אני כבר עייף. ואני משחק כמו אהבל. לא נו, אבל יש כמה פרקים כאלה גם... אני קצת... בואו נדבר על זה, אני גם לא כזה רוצה לסיים את המשחק. אז אני קצת נמרח אולי גם, יש בזה משהו, אני בספק, אבל נגיד. בסוף אני כן אגיע לבוס ואנצח אותו, זה יהיה מצחיק ש... אחרי פרק שלא קורה בשום דבר במשך 20-30 דקות, אני פתאום מגיע לבוס, קורע לו את הצורה, ו... לא יודע, נסיים את המשחק? לא, יש לי... בטוח יש עוד משהו חוץ מה... אוקיי, בטוח יש עוד משהו חוץ מה... זה האחרון. איך הוא... עדיין תפס אותי?
היי, באמת יש כאן בוקס, איזה קטע. אוי לי. תרשם את זה. טוב, שיהיה בת לנו בהצלחה. עכשיו יש כאן איזה עמוד שאני יכול רגע להתחבא מאחוריו? אין את הדבר שלי. אוקיי, נחליף מגן נורמלי. או גאד, הוא מחזיק תינוק ביד. אוקיי, יש לו מתקפה כדי להתמודד איתי. ומה זה הספרי הזה? אני לא בטוח שאני רוצה לדעת. מה? לגמרי איתך... אני לחצתי על הכפתור להתגלגל! אוקיי, גז רעיל. או שהוא חושב שהוא מחזיק שלו? קום אוט, לא תחשב. אתה נולד ילד של דרקונס. מה אתה יכול להחזיק? עכשיו, תשאיר את עצמך, אוסלוט. My dear little ocelot. Ach. Oh shit. Oh yeah. Ocelot. So what's near? לפגוע בכאן, זה קטע. רגע, צריך לחזור בין הרגליים שלו. עוד הרבה. וואו, זה החתיכת טווח. אוקיי, הוא עצבני מאוד. נראה, הוא חושב שהרגתי אותה ילד או משהו? Sort of consume or sales. Sunbase. Ember. Ember stove. No death ahead. Fine walk. Okay. חוזרים הביתה, עולים רמה, בודקים מה הנשמה החדשה יכולה לתת לי. ודרך אגב, לחלוטין, called it, שאני הולך לנצח בפעם הראשונה. בוא נראה מה הנשמה אומרת. Ozod has been trying to harness his royal blood for greater purpose, leading him to the heretics of the Grand Archive, where he discovered twisted worship of Sith the Pale Drake. אוקיי. בוא נראה מה אפשר להכין מזה. ווייט דרגון ברף, כמובן. וזהו? לא, הנה. מונלייט גרייט סורד, זה הנשק. אוקיי. סיסטה פייל דרק. ומזה, דרך אגב, שימו לב, לא חטפתי נזק נפילה.
אוקיי, עוד 12,000 נשמות. רגע, כמה? יש לי 4 עדיין, כן, אוקיי, לא קיבלתי עוד. בוא נראה. אמרנו שאני מעלה ויטליטי, כי אני רוצה ציוד מעט יותר כבד. מה אני יכול לשים לי על הראש, או גוף, או רגליים? שיט, 60.9. אוקיי, Fallen Night Trousers, זה טוב. ועל הידיים... כבר יש לי את הכי טוב, רגע. זה 61. אחוז. סתם, ביי. אוקיי, 58.8. לא רואים את הפרצוף שלי, אני לא רוצה את זה. רגע, זה פחות טוב מזה? כן. דרך אגב, לא שדרגתי בכלל את השריון שלי עד כה. Reinforces flask, כן. יש לי 10, קול. אי אפשר בכלל... במשחק הזה אי אפשר לעשות reinforce לשריון. רק לנשקים, מעניין. Pretty, be careful. אוקיי. מה אם... זה שריון ממש יפה כאילו, שימו לב. איזה יופי. ניחה. טוב, כשאני אגיע ל-20 אז יהיה לי מספיק כדי לשים קצת ציוד יותר טוב. רגע, יש לי? לא, אין לי. אוקיי, סרוס דה קונסיומד קינג. בוא נראה אם אני אגיע לאזור חדש או לא. והייתי מאבד את האמבר שלי. לא מגניב בכלל. Path of the Dragon. זה... כן. הו. That's good. אוקיי. Not here, but try front. Illusion ahead. Not like that scale. Illusion? Illusion. Rega. Zelo. Zelo. Untented Graves. אוקיי, הגענו לאזור חדש. באמת כבר די סוף פרק, אז את האזור החדש נחקור בפרק הבא. בוא נראה מה... Prayer, Rest, Path of the Dragon.
אוקיי. זה נחמד. רגע, נראה די נינוח. נניח. אוקיי. אבל אני... רגע. אני אשאר עם הנפנוף לשלום שלי. ושנתראה פרק הבא.